היי, אני נועה, מתמודדת בתחרות מיס פרוגרס ישראל 2017. בחרתי בערך העצמה נשית, כי אני מאמינה שהרבה נשים שאני אחת מהן צריכות לעבור תהליך עם עצמן. תהליך שיגרום להן להאמין בעצמן, להאמין שהן יכולות לעשות הכל. כל אחת היא וונדר וומן בפני עצמה. לא משנה איך את נראית, שמנה, רזה, נמוכה, גבוהה, כולנו יכולות לעשות כל מה שאנחנו רוצות. אני מאמינה שבתחרות הזו אני אעבור תהליך עם עצמי. תהליך שיגרום לי להאמין בעצמי ולאהוב את עצמי יותר. להוכיח שאני יכולה לעשות כל מה שאני רוצה. ואוכל גם להוות דוגמה לבנות אחרות שלא כל כך בטוחות בעצמן. אז תצביעו לי. תודה רבה. ופגש בתחרות.